ג'וניור. קלי, חתולים, אל תדאגו. יחידת החילוץ תוציא אותנו מכאן בקרוב. מערכת האבטחה שלנו הורה תעבור למצב של חדר ביטחון מיוחד בעוד כ-12 דקות. מצב חדר ביטחון מיוחד? מה זה? בעוד כ-11 דקות, מצב חדר ביטחון מיוחד יוריד את המאורה עמוק מתחת לאדמה כדי שתהיה בטוחה במיוחד. שיהיה יום נעים. אוי לא, נצטרך לעבוד מהר. ערוצי התקשורת עם המאורה עדיין חסומים. סקאי, תרימי את רוקי כדי שיוכל לכבות את הלייזרים. אני בטוח שיוכל לקצר את המערכת אם מצליח להחזיר את קרני הלייזר חזרה למקור שלהן. מראה! קרוב מספיק, סקאי. הנה זה בא. הצלחתם. כל הכבוד, גורים. עכשיו נפתח את דלת המתכת הזאת. מה המצב עם הדלת הזאת, רוקי? מצטער, ריידר. אני לא מצליח להזיז אותה. ניתן לפתוח את הדלת רק בעזרת זיהוי פנים. לשם כך נדרש זיהוי ממצלמה בתוך המאורה שתזהה את פניו של ראש העיר המדינגר, ואז הדלת ייפתח. אבל ראש העיר המדינגר לא כאן. ואין שום דרך להגיע לקייטי. נגמר לנו הזמן. רבל, אנחנו צריכים אותך במאורה של המדינגר מהר. רבל מגיע להרגיע. מושלם, רבל. עכשיו תשתמש במקדחה שלך כדי לעשות חור בגע כדי שנוכל להוציא משם את קייטי והחתולים. הסלע הזה די קשוח, אבל המקדחה שלי קשוחה יותר. כמעט הצלחתי. תנודות מעידות על ניסיון פריצה. אם התנודות ימשיכו, הספירה למצב חדר ביטחון מיוחד תאיץ את עצמה. רבל, עצור! קייטי, את שומעת אותי? ריידר, הצלחת! כמעט, אבל לא נוכל לעשות חור גדול מספיק בשביל להוציא אתכם. נצטרך לעבוד על מצלמת האבטחה כדי לפתוח את הדלת הראשית. שום בעיה. איך בדיוק עושים את זה? תצטרכי לגרום לעצמך להיראות כמו ראש העיר המדינגר. אני אנסה. קודם אני צריכה כובע. חתולים? ריידר, אני חושבת שאני יודעת איך להוציא את החתולים החוצה. אוקיי, אבל מהר. בעוד כ-6 דקות. חתולים, תתכוננו להתחיל לטפס על סולם כובעים. הסיום המושלם מהזמן האישי שלי. ספגטי בהזמנה לארוחת צהריים. ניק ג'וניור.